אירועי יום ההתגלות, האפיפנוס, מתקיימים באתר הטבילה שעל גדות נהר הירדן ממזרח לעיר יריחו. אירוע זה מציין בעדה את לידתו הרוחנית של ישו והכרזתו לפי האמונה הנוצרית כבן האלוהים. זה המקום לפי האמונה הנוצרית שבו הוטבל ישו על ידי יוחנן המטביל. על פי המסורת היהודית, במקום זה חצו בני ישראל את הירדן בכניסתם לארץ, כאן גם עלה אליהו הנביא במרכבות האש השמיימה. שמו של המקום בערבית, קסר אל יהוד, שתרגומו מבצר היהודים. באזור אתר הטבילה הוקמו כנסיות ומנזרים מאז התקופה הביזנטית, התקופה הצלבנית ומאוחר יותר. האזור המכונה כיום ארץ המנזרים נמצא על קו הגבול עם מדינת ירדן. בתקופת המרדפים נסגר האזור וננטש למשך שנים רבות, ולאחרונה נפתח שוב לכניסה חופשית במשך כל השנה. למבקרים באזור מומלץ לכלול בביקורם גם את מנזר דיר חג'לה הסמוך. המנזר היווני האורתודוקסי הוקם במאה החמישית לספירה, ועד היום חיים בו נזירים יוונים. האירועים המרכזיים מתקיימים במקום פעמיים בשנה, בינואר, בחג ההתגלות, ובאפריל, בחג הפסחא. בשנים האחרונות מתקיים טקס דומה באותו מועד מהעבר השני של הירדן, בתחום מדינת ירדן. הקהל מורכב מכל גווני הקשת הססגונית של הכנסייה האורתודוקסית. נראה שם את אנשי הכנסייה היוונית, הרוסית, הארמנית, האתיופית ועוד אחרים. כמות המים שזרמה בעבר בירדן הייתה כ-1,400 מיליון קוב. כיום, כתוצאה מסגירת מוצא המים מהכינרת וכתוצאה מניצול רב של המים לכל אורכו של הנהר, ירדה כמות המים לעשירית מכמות המים שזרמה קודם לכן. והמים כיום מליחים וכוללים גם מי ביוב המוזרמים אליהם. לעתים נדירות, אחת לכמה שנים, אפשר להיזכר בתקופות יפות של שפע. אבל במצבו הנוכחי של הירדן, אנו תמהים האם נוכל בעוד מספר שנים לטבול בנהר בכלל, הן למטרות קדושה והן למטרות הנאה.